רציתי להודיע ששבוע הבא התוכנית היא פורימית. ומכם הילדים אני רוצה המון ציורים פורימיים. שמעתי שיש לכם תחפושות, אולי תציירו את התחפושות שלכם. אבל משהו פורק. מלבד זאת, יש לכם בתאי הדואר, או שלקחתם כבר מתאי הדואר, את הפתקים למשלוחי המנות. כמו כן, בלי שום קשר, יגיעו לכם גם בקרוב לתאי הדואר, הכולסטרול והחצבת. ראו, הוזהרתם. שלום, רוני. שלום. שלום, קובי. שלום לכם, ילדים. הסיפור שאני רוצה לספר לכם נקרא מעשה בכובעים. נער אחד עבד 3 ימים ו3 לילות, והכין כובעים של נייר לפורים. היו הכובעים שונים ומשונים, כולם צבעוניים, וכולם מקושטים בנייר כסף וזהב. כאשר גמר את עבודתו, בחר לו כובע גדול וגבוה, וחבש אותו לראשו. את יתר הכובעים שם בתוך שק. את השק שם על שכמו, ויצא ללכת אל העיר הגדולה, למכור שם את הכובעים. הלך הנער בדרך, הוא בא עד יער עבה, והנער היה עייף מאוד, הוריד את שקו מעל שכמו, שכב ושכב עד אשר נרדם. וביער היו קופים רבים. ראו הקופים את הכובע הצבעוני אשר על ראש הנער, והתאספו מסביב להתבונן בו. וקוף אחד ראה את השק למרשותי הנער הישן, פתח אותו, הפך אותו, וכל הכובעים נפלו והתפזרו על הארץ. חטפו הקופים את הכובעים, חבשו אותם לראשם, טיפסו ועלו על ראשי העצים והתחילו להתהולל ולהשתובב בכל רעש גדול. לכל הרעש התעורר הנער משנתו, פקח את עיניו וראה את הקופים על ראשי העצים, וכולם חובשים לראשם כובעים של פורים. התפלא הנער, אחר הביט אל השק והנה הוא ריק. עמד הנער והוא מצטער ואינו יודע מה לעשות. אחר כך אמר לעצמו, אבא, אבקש מאת הקופים, אולי יחזירו לי את הכובעים. פשט הנער את ידיו אל מול הקופים, התחיל מנענע באצבעותיו הנה והנה, כי מבקש מהם להחזיר לו את הכובעים. והקופים, אוהבים תמיד רק לחכות את מעשי האחרים, פשטו גם הם את ידיהם מול הנער והניעו באצבעותיהם הנה והנה. אין הקופים מבינים את בקשתי, אמר הנער לעצמו. הנה, אנסה לאיים עליהם. אולי יפחדו מפניי ויחזירו לי את הכובעים. והנער הרים אבן וזרק אל מול הקופים. עשו גם הקופים כן. הם קטפו אגוזים מעל העצים, פיצחו אותם וזרקו את הקליפות על ראש הנער. ראה הנער שלא יוכל לעשות לקופים דבר ושהכובעים שלו עבדו. הוא התרגז מאוד ומתוך כעס הסיר גם את הכובע שהיה על ראשו. זרק אותו מול הקופים וקרא, הנה, קחו לכם גם את זה. והנה פלא, גם הקופים עשו כמעשה הנער. הסירו את הכובעים עליהם וזרקו אותם ישר אל מול פני הנער. מיהר הנער אסף את כל הכובעים אל השק, שם את השק על שכמו והלך לדרכו שמח וטוב לב. שבת שלום. שבת שלום, ושיהיה לכם ערב נעים ושמח ושקט, זה העיקר, ונתראה בפה. ערב טוב לכולם. החלטנו היום לכבוד פורים להתחיל את התוכנית קצת הפוך. נתחיל מהסוף, אז להתראות לכולם. ונתראה עם הראש למעלה, כמו שאומרים. ביי. חבו! תוכנית נוספת של בין עבדיות בשידור ישיר. התוכנית שלנו הערב תיוחד לחג הפורים, והבאנו כמה אורחים נחמדים שיספרו לנו כמה סיפורים. יש לנו כמה חידות, חידות מוזיקלי קצר, חידון על קריקטורות וכו'. אתם כבר תראו בקיצור. לפני שנתחיל עם סיפורים על פורים, נפתח בחידון מוזיקלי קצר לילדים. אני אפתח ב... התחלה של כמה שירים של חג הפורים, ואתם ילדים תצטרכו לנחש מהו השיר המסתתר מאחורי ההתחלה. כמובן שאתם מוזמנים להתקשר למספר טלפון 273 ולהגיד את התשובה הנכונה. אז אני מתחיל, שימו לב.
זה ההתחלה של השיר הראשון. של השיר השני, שימו לב. שלום. מי אתה? נווה. נווה, כל הכבוד, זכית בקרמו, בוא תיקח אותו, להתראות. השיר השני, שימו לב, ההתחלה שלו זה... אוקיי, שיר לחג הפורים, מי שמזהה מתבקש להתקשר. טוב. שלום. זה לא שיר של פורים, אבל. של איזה חג זה השיר הזה? של פסח. אבל אמרתי שזה שיר של פורים, לא? מי אתה? דודי. דודי? כן. אני רואה המשפחה היום... טוב, דודי, אתה צודק 100%, באמת אתם היום יוצאים בחודש האביב, תבוא תיקח את הקרמבו שלך, להתראות. טוב. נעבור לעניינים קצת יותר רציניים. עוד אחד. טוב, עוד אחד, חבר'ה. עוד שיר של פורים. זה הפתיחה. מישהו יודע שיתקשר. זייפתי קצת בהתחלה. הלו. חג פורים. מי זה? נוגה. נוגה? כן. עשה, מה העניינים? נכון מאוד. תבואי תקחי קרמבו, להתראות. טוב, רבותיי, אנחנו מתחילים, באמת. חלאס צחוקים.